jednom ja bih hteo da verujem u sreću što nosi sutra dan. Sve jedno meni je san, jer noćas živim ja, a sutra možda neću. Moj život davno već ispuni teški ja. Ne kunem tvoju ljubav ja i praštam tebi patnje sve, al hoću da uživam sad u ludoj noći toj. Te oči tvoje zelene, te reči tvoje varljive i pesma tvoja zanosna pomute razum moj. עולי יוגוסלביה, אני מבקש לברך את כולם ולהודות להם מקרב לב. קודם כל, יש פה ליבוביץ. יש ליבוביץ. אני מבקש מכולם לקחת ליבוביץ, להרים כוסית. יש הכל הנה, ליבוביץ. זה מחמם את הלב, נותן מגביר את האווירה. על כל שולחן אתם רואים יש ספרים. בארץ אהבתי, זה ספר זה טרילוגיה שנכתבה על ידי עולי יוגוסלביה, זה מתנה. כל אתם רוצים לקחת, אם אין מספיק יש גם פה. שמתי גם על השולחן כמה עיתונים מוסט. יש לו. בכמה מילים, התאחדות עולי יוגוסלביה קיימת כבר 75 שנה, ואתם בוודאי יודעים, הוקמה בשנת 1935. עברה טלטולים, עליות, ירידות, ועכשיו בכמה שנים האחרונות, יש טלטול. בכמה שנים האחרונות אנחנו, ההנהגה החדשה, ההנהלה החדשה, הדור הצעיר, בני 60, כן, הדור הצעיר, לקח את המושכות לידיים, ואנחנו זקוקים לכם. אנחנו זקוקים לכל אחד ואחד מכם, מפני שהתאחדות חזקה מאפשרת לנו לעשות יותר דברים. הערב היוגוסלבי שאנחנו עושים פה הוא אחד מתוך 4 כבר שעשינו ברחבי הארץ, ואנחנו עושים בערך כ-20-25 אירועים בשנה. זה טיולים והרצאות וכל מיני דברים. ויש לנו 6 עיתונים בשנה, וחוץ מזה זה נעים להיות ביחד איתכם. אז אנחנו מבקשים, זה כולו 150 שקל לשנה, אף אחד לא יתמוטט מזה, אנחנו בוודאי נרוויח. ואנחנו מבקשים, השארתי על השולחן גם תלושים לתשלום שירצה. אני מתנצל בשמה של מירי דרמן שהייתה בין המארגנות, היא לא יכלה להגיע לכאן מסיבות אישיות, ואני אבקש ממר יוסי זמסקי, יושב ראש המושב, שיאמר את דברו. צעד אחד אחורה. ערב טוב לכולם. זה כבר אירוע שני בעצם, שיצא לי לפגוש את התאחדות עולי יוגוסלביה שבאה כאן להתארח אצלנו. הרי אנחנו כולם יודעים שבעצם המייסדים של המושב הזה זה יוצאי יוגוסלביה. אחר כך הצטרפו עולים נוספים, והיום אנחנו בעצם כפר
שהוא די מאפיין את ישראל. יש לנו מכל המוצאים, והיום כבר החלק היוגוסלבי הוא לא החלק הארי פה בין התושבים, אבל הצאצאים עדיין נשארים. אנחנו נשמע אותך בלי מיקרופון ככה. אוקיי. בעצם כשאני הגעתי, אני יליד הארץ דורות, אני קורא לעצמי אסיאתי, כי בעצם כבר קשה למצוא מה המוצא המקורי שלי, של אבותיי. כשהגעתי למושב, יוגוסלביה הייתה יחידה אחת שאני הכרתי אותה, ודעתי יוגוסלביה. רק כשהגעתי למושב הבנתי שיש הבדלים, יש כאלה שמדברים יידיש, ויש כאלה שדוברי לדינו. ופה במושב, מה שגיליתי זה האיחוד היפה שהיה בין שתי המוצאים השונים, אלה דוברי הלדינו ודוברי היידיש, או אלה שמצפון יוגוסלביה, אלה שהגיעו מסרייבו, מהדרום. אגב, לדינו לא היה רחוק ממני, כי אמי נולדה בירושלים, ושם היו יוצאי ספרד שהתגוררו מהשנים הקודמות.
Oh, yeah.
sam rođena. I sve što bih reći znao, u srcu sam zapisao, živela Jugoslavija. I sve što bih reći znao,